תודה ליושבים פה, החברים ביוזמת ג'נבה. החובה להמשיך ולדבר על השלום, לרדוף אותו אחריו, היא חיונית לעתידה של מדינת ישראל. המאבק על הדמוקרטיה שלנו צריך להתקיים במקביל להבנה שישראל חייבת למצוא פתרון לסכסוך הישראלי-פלסטיני ובהקדם הרב. אנחנו חייבים להגיע להסדר בסוגיה הפלסטינית. חייבים, אין לנו ברירה. אין פתרון חוץ מפתרון שתי המדינות. אין. אין. מהו הדגל העיקרי? על מה באמת הולכים? זה על גבול מזרחי עכשיו. השאלה שלי, האם לפי השקפת עולמך, התפיסה הערכית שלך, חברה ליברלית ושוויונית יכולה באמת לדור בכפיפה אחת עם המשך השליטה על עם אחר בניגוד לרצונו?